כתבנו עקיבא לם, אתה פרסמת היום שוועד ראשי האוניברסיטאות לא יעניק מקלט למסתננים. במה מדובר? כן, בדיוק. אני רואה שחשבת על כבר מאוד מרוצה. מאוד נחמד מצידם. אז כמו שאת אומרת, הכותרת המרכזית שלנו היום באתר ערוץ 20 היא שהאוניברסיטאות דחו פנייה לאפשר למסתננים מקלט בקמפוסים ברחבי הארץ. כזכור, שבוע שעבר רשות האוכלוסין וההגירה החלה במבצע הרחקה של המסתננים, הביאו להם מכתבים שבהם הציעו להם לקבל מענק של 3,500 דולרים, בנוסף לכרטיס טיסה חזרה למדינות המוצא שלהם, או לרואנדה או לאוגנדה, מה שמאוד הרתיח את השמאל, ובקמפיין מאוד בזוי, שזכה לסיקור נרחב גם באתר ערוץ 20, גם כאן לפני כולם. ראינו השוואות לא נכונות, גם כן לאן פרנק וכל מיני דברים כאלה. בעצם מה הם רצו? הם רצו להפוך את האוניברסיטאות לערי מקלט במונחים שלהם? מה עם עליות הגג שהם הכינו? זהו, אז מסתבר שהם גייסו כבר לטענתם משהו כמו 2,000 אנשים שיהיו מוכנים לארח מסתננים בבתים שלהם, כולל אפילו גם קיבוצים, שפטל. אבל... אז רגע, זה לא מופתע בכלל. א', אין קיבוצים יותר, יש יישובים קהילתיים, 210 קיבוצים מתוך 250 לא ראויים להיקרא קיבוץ, אלא קולחוזניקים בדימוס. כן. אז עוד מקומות שהם מנסים לפנות אליהם הם סוג של אקס-טריטוריות, אוניברסיטאות, שגרירויות זרות וכנסיות. בשבוע שעבר הם אפילו ניסו להפעיל את התאחדות הסטודנטים הארצית, גוף הסטודנטים היציג היחיד בישראל שכולל, אם אני לא טועה, 400,000 סטודנטים, בניסיון לרתום אותם למאבק נגד הרחקת המסתננים. ומה הם אומרים בתגובה? זהו, אז ההתאחדות, בתוך ההתאחדות היה מאבק מאוד גדול, ראשי אגודות סטודנטים הפעילו לחץ מהצד השני, ובעצם גרמו לדיון להפוך להיות עקר, וההתאחדות לא נקטה בו חלק. היום אנחנו יכולים לדווח שעל אף לפני 3 שבועות הייתה עצומת אקדמיים, 470 אקדמיים חתמו וניסו לשכנע את הממשלה לסגת מההחלטה. היום אנחנו יכולים לדווח שהאוניברסיטאות לא ייקחו חלק בדבר הזה, הם מבחינתם אומרים לנו, האוניברסיטאות הינן גופים הפועלים על פי חוק, ומשכך העניין אינו על הפרק. אגב, מעניין, כשהיה העניין של הגירוש המרושע מעזה וצפון השומרון, פתחו בתי מעצר מיוחדים, בתי משפט מיוחדים לעצור, לא נתנו למפגינים לעלות על אוטובוסים כדי להגיע למקומות ריכוז של ההפגנות. הפעם, שוב, יש פעילות בלתי חוקית, רק רגע, של שמאל קיצוני פרוע, פורי החוק, ושום דבר. הממסד המשפטי הרקוב, כן, הוא רקוב, לא עושה דבר להשוות את זה עם ההתלהבות שבה הוא הכניס ילדות בנות 12, 13 ו-14 לבתי כלא ובתי מעצר מיוחדים. דנה. בושה, חרפה וכלימה. מסכימה עם דבריו של שפטל, רק להגיד שאני דווקא מברכת על הצעד הזה. אני מאוד רוצה שיהיו אנשים כמו אילן גילון שיכניסו מסתננים אריתראים לביתם, למיטות שלהם, לחדרים שלהם, לקיבוצים, לאוניברסיטאות. אני מבטיחה לך שהצביעות הזאת לא תחזיק אפילו יום, כי ברגע שהילדות שלהם יפחדו ללכת לשם, או ברגע שהם ירגישו מה זה לחיות בקרבת המסתנן, שאחרי שבוע כבר ירגיש יותר מדי חופשי, אני רוצה שהם ירגישו מה זה לחיות בקרב תרבות האריתראים. לא רק להגיד, אוי, הוא שחור, הוא מסכן, הוא פליט, ואני רוצה לעזור לו. לחיות איתו, באותו בניין, באותו בית, מאותה תרבות, מאותם הנאות החיים שתושבי דרום תל אביב נהנים מהם כבר 7 שנים. כן, הנקודה הזו ברורה. עקיבא לם, תודה רבה לך.